בפרשת בראשית כתוב על כל הדורות שהיו מהאדם הראשון עד דור המבול. ואחד הצדיקים שהיו בדורות האלה קראו לו חנוך. וכתוב, ויחי חנוך 560 שנה וילד את מתושלח, ויתלך חנוך את האלוקים אחרי הולידות מתושלח 300 שנה וילד בנים ובנות. חז"ל אומרים שחנוך היה צדיק כל כך גדול ועלה עם גופו לשמיים ונהיה מלאך, ולא רק שנהיה מלאך אחד מהמלאכים בצבא מרום, אלא היה ראש כל המלאכים. השם שלו בקיצור זה המלאך מתת. חנוך נהיה המלאך מתת. אומרים חז"ל, מדוע חנוך זכה לעלות בגופו השמיימה ולהיות מלאך ממונה על כל המלאכים? חנוך היה צנדלר, ועל כל תפירה ותפירה שהיה עושה בנעל היה אומר ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. מה עשה חנוך? הוא קידש את העולם הזה. אף על פי שהוא עסק לכאורה במלאכה גשמית, תפר נעליים, כל זה הייתה העבודה שלו. אבל, אומרים חז"ל, בזכות זה שבתוך העבודה הגשמית שלו, הוא חיבר כל מחשבה ומחשבה שלו, הוא חיבר עם הקדוש ברוך הוא. הוא עשה כל דבר ודבר לשם שמיים. ועוד דבר, אומרים חז"ל, חנוך הקפיד מאוד מאוד על נקיות בענייני הממון. פירוש הדבר שהוא לא היה מקפיד מאוד לא לקחת אפילו אגורה אחת יותר ממה שמגיע לו, ממה שהוא חושב שצריך לקבל עבור הנעליים שהוא היה עושה. בזכות שתי הבחינות האלה, שאת הגשמיות, את העבודה הגשמית, את המציאות הגשמית של העולם הזה, היה מחבר כל הזמן לאמונה, היה מסתכל על הקדוש ברוך הוא, בזכות זה שהיה נקי מאוד בכל הלכות ממונות, בזכות זה, ורק בזכות שתי הדברים האלה, זכה חנוך לעלות לשמיים ולהיות מלאך מתת. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.